ישראל מתחסנת לחיים. מבצע החיסונים נגד נגיף הקורונה יוצא לדרך. סרטון זה ינחה אתכם לתהליך הכנת ומתן החיסון נגד קורונה של חברת פייזר. הצלחת המהלך תלויה בנו, צוותי מערכת הבריאות. הקפדה על ההנחיות תבטיח טיפול איכותי ובטיחותי ושמירה על בטיחות המתחסנים. רק יחד ננצח את הקורונה. לפני תחילת תהליך החיסון, נכין את הציוד הנדרש למתן החיסון. בקבוקון החיסון, תמיסת נורמל סליין 0.9%, מזרק ומחט למיהול החיסון, מזרק ומחט למתן החיסון, ערכה לטיפול מיידי באנפילקסיס, הכוללת אמפולות אדרנלין, מזרקים ומחטים וציוד לפתיחת נתיב אוויר. בעמדת החיסון, נוודא שישנם כל העזרים הנלווים וכרזה המפרטת את שלבי הפעולה. עם הגעת המתחסן לעמדה, נזהה את המתחסן בשם מלא ותעודת זהות. נבצע אנמנזה בריאותית רלוונטית כגון גיל, מחלות רקע, קיום רגישות ידועה לתרופות ומזון, ונברר התוויות נגד למתן החיסון בהתאם לתדריך החיסונים. בנוסף, נדריך את המתחסן וניתן מידע מקדים לביצוע החיסון לרבות תופעות לוואי. עם סיום קבלת המתחסן, נתחיל בארבעת שלבי החיסון. נוציא בקבוקון חיסון מהמקרר למשטח העבודה. כל בקבוקון מכיל 6 מנות חיסון המיועדות ל6 מתחסנים. החיסון יופשר במקרר בטמפרטורה בין 2 ל-8 מעלות צלזיוס. הפשרת מגש חיסונים שלם אורכת כ-3 שעות. לחילופין, ניתן להפשיר את החיסון תוך חצי שעה בטמפרטורת החדר. לאחר ההפשרה, נהפוך את בקבוקון החיסון בעדינות 10 פעמים. אין לנער או לטלטל את בקבוקון החיסון. נאפשר לבקבוקון החיסון להגיע לטמפרטורת החדר על מנת לא להזריק חיסון קר ולגרום לכאב ולאי נוחות למתחסן. מומלץ לגעת בבקבוקון ולוודא שהחיסון בטמפרטורת החדר. אין להחזיר למקרר מנת חיסון לאחר ההפשרה. ניתן לשמור את בקבוקון החיסון עד שעתיים בטמפרטורת החדר לפני שלב המיהול. לפני המיהול, בקבוקון החיסון עשוי להכיל חלקיקים אמורפיים אטומים בצבע אוף-ווייט. נבדוק את תוקף ומראה בקבוק החיסון. נחטא את פקק הגומי של בקבוקון החיסון בעזרת ספוגית ואלכוהול. נמהל את תכולת בקבוקון החיסון ב-1.8 מיליליטר נורמל סליין 0.9%. מומלץ להשתמש במזרק בנפח 3 או 5 מיליליטר ובמחט G21 או בקוטר צר יותר. נדגיש כי לאחר המיהול אין להשתמש בשארית שנותרה בבקבוק או בשקית הסליין למיהול בקבוקון חיסון אחר, וזאת בכדי למנוע זיהום. יש למקם את המחט במרכז פקק הגומי. זווית הדקירה בין הפקק למחט צריכה להיות בין 45 ל-60 מעלות, על מנת שכל פתח המחט יחדור את הפקק בנקודה אחת. יש להימנע מדקירה ישירה ב-90 מעלות. נשאב 1.8 מיליליטר אוויר מתוך בקבוקון החיסון לפני הוצאת המחט מהבקבוקון, וזאת לצורך השוואת לחצים. נהפוך בשנית את בקבוקון החיסון בעדינות 10 פעמים. אין לנער או לטלטל את הבקבוקון. נרשום בבירור את תאריך ושעת המיהול בעת שאינו מחיק על גבי הבקבוקון. שימו לב, מרגע המיהול ניתן להשתמש בבקבוקון החיסון עד 6 שעות בטמפרטורת החדר. אם לא נעשה שימוש בחיסון המהול במהלך 6 השעות, יש להשמידו. נבדוק את צבע התמיסה לאחר המיהול ונוודא שהוא אוף-ווייט וללא חלקיקים אמורפיים או גופים זרים. אם נמצאו חלקיקים או זוהה שינוי בצבע, יש להשמיד את בקבוקון החיסון. נחטא את פקק הגומי של בקבוקון החיסון בעזרת ספוגית ואלכוהול. לצורך שאיבת מנת החיסון והזרקה, מומלץ להשתמש במזרק 1 מיליליטר ובמחט G23 או G25 בהתאם לגיל המתחסן ולגודל השריר. נשאב מנת חיסון במינון 0.3 מיליליטר. כדי להימנע מאיבוד נוזל החיסון, נוציא את בועות האוויר מהמזרק כשהמחט עדיין בתוך הבקבוקון. שימו לב, כל מנת חיסון תישאב במזרק ומחט חדשים ותינתן מיידית למתחסן. אין להכין מזרקים מראש. לפני כל שאיבת מנת חיסון נוספת מהבקבוקון, נקפיד לחטא את פקק הגומי של הבקבוקון בעזרת ספוגית ואלכוהול. אין צורך להחליף את המחט לפני מתן החיסון למתחסן, וזאת בתנאי שהמחט תואמת לגיל המתחסן ולגודל השריר. כמו בכל מתן חיסון, נבצע בדיקה משולשת, לפני, במהלך ובסיום הכנת מנת החיסון. לפני מתן החיסון, נחטא ונייבש את מקום ההזרקה. מתן החיסון יתבצע בהזרקה תוך שרירית לשריר הדלטואיד בזרוע הלא דומיננטית.
בסיום ההזרקה, נשליך את המזרקים והמחתים לפח המשמש לפסול את חדה, ואת בקבוקוני החיסון הריקים לפח ירוק המיועד להשמדה. נבקש מהמתחסן להמתין 15 דקות במתאר הטיפולי להשגחה. נתעד את מתן מנת החיסון ברשומה הלאומית הממוחשבת, ונתאם את מועד מתן מנת החיסון השנייה לאחר 21 יום. המאבק בנגיף הקורונה הוא אתגר לאומי חסר תקדים. הצלחת מבצע החיסונים תלויה בכל אחת ואחד מאיתנו, הצוותים הרפואיים. הקפידו על שלבי הפעולה והדגישים הנלווים, וביחד ננצח את הקורונה. מחסנים לחיים, מנהל הסיעוד ואגף ההדרכה, משרד הבריאות.